אלישיב הוא הבן המיוחד של משה ובתאל וזן מבית רימון. הוא נולד עם תסמונת נדירה שהובחנה אצל 11 אנשים בלבד בכל העולם. משפחתו יוצאת במסע התרמה לנסות ולתת לאלישיב חיים טיפה יותר קלים, וגם אנחנו מצטרפים למסע הזה ואומרים שלום למשה וזן. שלום לך. שלום לך. משה, ספר לנו על אלישיב. הוא הבן הבכור שלך, נכון? נכון. אלישיב הוא הבן הבכור שלי. הוא נולד עם מחלה מאוד נדירה בשם TECPR2. זה בעצם מה שזה אומר, שזה, הוא לא הולך, הוא לא מדבר, הוא לא שולט בצרכיו. יש לו בעיה של חוסר בתחושה. הוא יכול ללכת לפלטה של שבת, לגעת בה, זה מצחיק אותו. כן. הוא יכול ללכת למחם של שבת, ואם אנחנו לא נמצאים שם, זה יכול להיגמר באסון גדול. פעם אחת שהוא אכל פיצה, אז קיבל הקיצה מצירה ופשוט המשיך לאכול, כאילו לא קרה שום דבר. אסור לו לשתות, הוא מקבל את כל הנוזלים דרך כפתור, דרך פג. זה ממש על קצה המזלג. ולמרות כל הקושי הזה שאתה מתאר, אתם מחליטים, אתה ורעייתך בתאל, שאלישיב יגדל בבית, בחיק המשפחה, ולא באיזשהו מוסד. אני רק רוצה להגיד לך שאנחנו לרגע לא, אנחנו לרגע לא עצובים שנולד לנו ילד כזה. אנחנו מאוד מאוד שמחים בו. ואנחנו נעשה בשבילו הכל. אנחנו ממש אוהבים אותו אהבת נפש, ואנחנו מאמינים שגם הוא אוהב אותנו. אנחנו נעשה הכל בשביל שיהיה לו חיים טובים יותר. ויש בכל זאת קשיים שצריך להתמודד איתם, וזה כמובן נוגע להתאמת הבית שלכם, לצרכים המיוחדים האלה של אלישיב. מה בעצם צריך להתאים בבית? ספר לנו. טוב, קודם כל אנחנו, יש לנו 4 ילדים, בבית של 60 מטר בסך הכל. כן. הבידוד רע מאוד, והוא מאוד מאוד רגיש לכל שינוי של מזג אוויר. המעברים מאוד מאוד צרים, המטבח מאוד צפוף וקרוב להכל. כן, ואיך המדינה מסייעת לכם, להורים, למשפחה, בהתמודדות עם הקושי הזה, המורכבות הזאת? אנחנו מקבלים ביטוח לאומי. כן. אנחנו מקבלים קצבה חודשית, אנחנו מקבלים קצבת ניידות, קיבלנו זכאות גם לרכב עם מעלון שמיוחד לכיסא גלגלים בשבילו. מקבלים דרך משרד הבריאות את הכיסא גלגלים ואת כל שאר הדברים, אבל לא מעבר לזה. כן, ואנחנו מדברים על סכום של 600 אלף שקלים שנדרשים בעיקר עבור התאמה של הבית לצרכים של אלישיב. ספר לנו איך ההתגייסות עד עכשיו. ההתגייסות היא עצומה. בתוך שבועיים וחצי הצלחנו לגייס כמעט את מחצית מהסכום, כמעט 290 אלף שקל בתוך שבועיים וחצי. זה פשוט מדהים, זה מעורר השראה, זה עם ישראל ממש אוהב אותנו. פשוט, זה פשוט, פשוט מרגש, פשוט מרגש, ממש מרגש. כן, הרבה אנשים טובים שרוצים לעזור, והנה אנחנו שמחים גם לפרסם גם את הגיוס הזה כאן. ולקוות שזה אכן יצליח. הרבה בריאות גם לאלישיב. אני ממש ממש מעריך אתכם, אין לכם מושג עד כמה. תודה רבה. תודה, תודה לך, משה. בשורות טובות. תודה.